כשצריכים, יכולים. אתם יודעים איפה הבעיה שלנו? עדיין לא הסכמנו עם עצמנו שצריכים. הבנו שאפשר גם בלי. אפשר גם בלי. מה הבעיה? אפשר להתפלל ביחיד. מה אחר כך בבוקר התפילה? יש מנחה שתיים. ערבית שלוש. אפשר בכיפור להתפלל של כל השנה שלי. נעילה. בנעילה, מעלים את הכל. מה העניינים? ככה זה עובד? לא! אני רוצה לעשות את הכי טוב שהלכת לקנות אח שלי מחילה בכבודך. שהלכת לקנות אפילו שירותים לבית, חיפשת אסלה של גרועה. חיפשת את הברזים הכי יקרים, חיפשת את זה. למה בעולם הבא אתה רוצה חצי? שולחן חברך חסר, שולחן מלא ושולחנך חסר? תגיד לי אתה, אני שואל. אתה תהיה מוכן לעמוד מול המציאות הנצחית הזאת. לא הרגעית של העולם הזה, שגם תקנה היום גרועה, זה כמה? עוד 10 שנים עוד פעם שיפוש. היום? זה המחמיר, המקלים זה 10 שנים. המחמירים כל שנה. אנחנו עושים רמונט בבית. מעליפים את זה, מעליפים את ההוא. תעשה או לא תעשה, כל אותו דבר בן אדם. אתה בסוף יורד אלי קבר ולא לוקח את הכלום. אבל כן אתה לוקח את המצוות האלה, ואם השקעת בהן, אז אתה תהיה מעל החבר שלך. כל אדם נכוון לחופתו של חברו לעולם הבא. האדם הגדול בענקים. למה? הוא לא השקיע פה. הוא השקיע שם.